חדשות ספורט, יום רביעי, 3 במאי. אתמול בליגת אלופות בחצי הגמר ניצחה ריאל מדריד 3-0 את אתלטיקו מדריד גומלין בעוד שבוע. לריאל מדריד כבשו רונלדו 3 דקות 10:73 ו-86. ריאל מדריד קרובה להדיח את אתלטיקו מדריד מליגת אלופות פעם רביעית ברציפות. ב-2014 ריאל מדריד ניצחה במשחק הגמר את אתלטיקו מדריד וזכתה באליפות אירופה 4-1 אחרי הערכה. ב-2015 ריאל מדריד הדיחה את אתלטיקו מדריד ברבע הגמר. ב-2016 ריאל מדריד ניצחה במשחק הגמר בביתות הכרעה מ-11 מטר את אתלטיקו מדריד וריאל מדריד זכתה באליפות אירופה. וכאמור ריאל מדריד קרובה מאוד מאוד להדיח את אתלטיקו מדריד פעם רביעית ברציפות מליגת האלופות. מליגת האלופות כל מה שאני מדבר. כדורגל. היום בחצי גמר ליגת האלופות השני מונקו מול יובנטוס. 21:45 בערב שידור בערוץ 2 גומלין בעוד שבוע. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל יתמודדו מכבי אשדוד מול מכבי ראשון לציון, בני הרצליה מול מכבי חיפה. היום סביב שעה 20:30 בערב שידור ספורט 5 לייב, מכבי תל אביב מול עירוני נהריה. כדורסל יורוליג. אולימפיאקוס העפילה אתמול לפיינל 4 אחרי שהשלימה 3-2 בסדרה על אנדולו 0. אולימפיאקוס ניצחה 87-78 את אנדולו 0 והעפילה לפיינל 4 שיהיה באיסטנבול. משחקי חצי הגמר בפיינל 4 באיסטנבול יתחילו ב-19 במאי. שם אולימפיאקוס תפגוש את שאסקה מוסקבה ופנרבחצ'ה תשחק מול ריאל מדריד. הפיינל 4 כאמור יתחיל במשחקי חצאי הגמר בתאריך 19 במאי בהיר איסטנבול בטורקיה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.